ככל שאתה עשית תפקיד יותר ביצועי בחיים, זה יותר קשה להיות חבר כנסת. אתה מבין, אתה בא מתפקיד, שאתה מקבל החלטות, ואתה עושה, ויש לך אחריות וכו'. אתה בא לתפקיד שבו אין לך באמת הרבה אחריות משל עצמך, את רוב ההחלטות מקבלים מעליך בכלל באיזה מפלגה כזאת או אחרת, אז זה בהגדרה לא מתאים לכל אחד, להיות מסוגל לקבל את מה שפעם קראו לו דין התנועה. אם אתה בא ממקום שעשית הרבה דברים, ואתה ניהלת וקיבלת החלטות, או היית רמטכ"ל, או לא משנה מה, ועכשיו אומרים לך בוא תהיה חבר כנסת מן השורה, זה קצת טבעי שזה קשה.